חנות של משחקים יש ברמת שלמה. מה הוא אומר? הבת שלך רוצה אותם. אבא, תגיד לי, אתה יכול כשאתה נוסע לביתר היום לקחת לרצועות ונוסע עם מישהו? אני אגיד לך למה, כי עשיתי הזמנה של איזה מיטה לנתנאל, וביקשתי שזה לא יגיע השבוע, ופתאום התקשרו אליי שזה מגיע השבוע, והוא בביתר, ובלבלה, בקיצור בעייתי, שהוא יביא את זה פעם אחת. השאלה, אמרתי לו שאני אעשה את זה מקורה דרך השאלה, ואתה יכול לקחת את המפתח של ינקי, ופשוט להכניס את זה לתוך הבית שלנו. Já jsem si myslím, že to je fakt přesně, akorát David se prostě o to dítě tak strašně jako bojí. Má to, aby to jen?